היי, שלום חברים, ערב טוב. אני אומרת חברים כי את רובם אני מכירה, ואני חושבת שהרווחתי את הזכות לעלות לדבר כאן, אולי בגלל משפט אחד שאמרתי לאבי, והוא ביקש ממני להגיע, להגיד אותו גם ברבים. אבל לפני שאני מדברת עליך, אבי, אני רוצה להגיד לך, נשיאנו, אהוב ליבנו, התמנה היום נשיא חדש, יש עוד חודש ימים, אבל כולנו נדע תמיד שאנו חייבים לך חוב גדול במציאות מטורללת שאתה היית מגדלור של שכל ישר, של ערכים ושל רצון לחבר כתפיסת עולם בין כולנו. אז תודה רבה גם מכאן. את אבי אני מכירה בעצם כשקפלן מרים אליי טלפון, נדמה לי שאני אפילו אז בכלל כשלת מרכז, ואומר לי, אני לא יודע איך תעשי את זה, יש קצין אחד שצריך להיות אלוף משנה. אני אומרת לו, איך הוא יהיה אלוף משנה? הוא אומר לי, לא יודע, תעשי מה. אני חושבת שזה פעם ראשונה בהיסטוריה בצבא שלקחנו שני תקנים, סגן אלוף אחד מסיירת מטכ"ל, נכון? תקן? ותקן ממזי, מקחצ"ר, ועשינו ביחד מזה תקן זה, ולא ידעתי מה יצא מהדבר הזה. ואני חושבת שבפעם הראשונה שראיתי אותו ושמעתי אותו מה התוכנית שלו לעניין כושר קרבי ואורחות חיים, חשבתי שהוא פנטזיונר, אני מודה, שזה לא סביר, ואמרתי, טוב, נלך, נזרום עם העניין, כי גם כראש חטיבת כוח אדם, העניין היה איך מטמיעים תפיסת עולם בקרב כל יחידות הצבא, ואיך מייצרים שינוי. ואנחנו יכולים, אנחנו מסתכלים על עצמנו, על אחרים, אנחנו יכולים להבחין, נגיד, בין אנשים שמסוגלים לתכנן ארוך טווח, ואולי לחלום ולהגות חלומות גדולים. ואנחנו מכירים יותר אנשים שהם אנשי מעשה, ואנחנו יודעים להעריך את שני הסוגים, כי צריך גם וגם. אני חושבת שאבי במובן הזה הוא אישיות נדירה, וכל מי שנפגש איתו במהלך חייו יודע את זה, במסוגלות שלו לחבר בין רעיון, בין תפיסה, בין מחשבה, לבין פרקטיקה יישומית שקורה, תסלחו לי, לא נעים את התחת לכולם. כי הדרך שבה הצלחת להנגיש את אורחות החיים בצבא בצורה כל כך, בטווחים יחסית בעיניים מהירים, חסרי תקדים, בין הבורקסים האומללים האלה שהוסרו מהשולחנות, מי שזוכר את הימים בצבא, לבין ההבנה, כמו שאמר הנשיא, גוף בריא, נפש בריאה, זה עניין של החלטה. וכשאתה הגית את התוכנית והייתה על הנייר, חשבתי שהגזמת, אני חושבת שכולנו חייבים לך בהתבוננות על כשירותו של הצבא. ואתה אמרת, אצלי לא יהיו מפקדים עם קרס גדולה, אנחנו נעשה את הכל שהצבא גם ייראה צבא כשיר, ולא רק יהיה כזה בפועל. וחוץ מזה, אני רוצה להגיד, חוץ מהעשייה הגדולה והמרובה, והעובדה שאני הולכת בפארק הירקון ואני רואה קבוצות נחילי אדם הולכים, ואני אומרת, אלה האנשים של אבי, איפשהו נגע בהם בדרך, התרבות הזאת של השינוי כל כך משמעותית, אני חושבת שהדבר שמחבר את כולנו אליך זה אהבת האדם, זה אחדות, במובן הכי טהור שלה, כשאתה לוחש לי בשקט פה, שמוחמד מנגן בעוד את אדון הסליחות, ויש לזה השראה והבנה שבמציאות המטורפת שלנו זה יכול להתקיים כאן, ואתה בוחר לעשות את זה ככה, אז כולנו רוצים להודות לך גם על זה. תמשיך להצליח, יקירי.